אוריאן חמודה, אוריאן חמודה, אוריאן חמודה, אוריאן חמודה, אנחנו פה רוצים לאחל לך כל טוב, כי את כל כך חכמה ומתוקה, אוריאן חמודה, אוריאן חמודה ומקסימה, אנחנו רוצים לאחל לך כל טוב, כי את חכמה, אחראית וילדה מקסימה, בכורה רק רגע מה? תעשה מונווק. מה לעשות? מונווק, מונווק. מונווק, ביקשו ממני לעשות מונווק. זה היה לפני 30 שנה, כאשר הלכו ככה ונלך לכבודך על הירח, כי את מקסימה, נביא לך אבנים מן הירח, כמו שיש בשיר של הירח, את מקסימה. ממזמן לא שרנו בצורה מקורית על הגיטרה שאת מקסימה, אוריאן. מזל טוב עד 120 כ-20. רק רגע, אוריאן. גלים אמרו לי לעשות גלים, אלה הם הגלים. אוריאן עם הגל, להחליט לך מזל טוב. ואם את אומרת איזה משפחה משוגעת יש לי במודיעין, את כנראה צודקת. רק רגע, מה? משוגעים על... מה משוגעים? שמעת משוגעים, משוגעים על... אנחנו משוגעים אולי רק דוד ראובן, מה? משוגעים עלייך, משוגעים עלייך. יש לנו פה משהו חשוב שיואב אמר לנו. אנחנו לא סתם משוגעים, אנחנו משוגעים עלייך.